לאחרונה שאלו אותי האם שיטת היד מתאימה לסוכרתיים. חד משמעית כן. שמי ציפי לבנה, אני אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ויוצרת שיטת היעד, מפת הדרכים לחיים במשקל בריא ובראש חופשי. כדי להבין למה שיטת היעד מתאימה לסוכרת, צריך להבין מה זה סוכרת. יש שני סוגי סוכרת. יש סוכרת מסוג אחד, מה שפעם היה נקרא סוכרת נעורים, ויש סוכרת מסוג שתיים, שפעם היו קוראים לו סוכרת מבוגרים. שיטת היעד מתאימה לאנשים עם סוכרת מסוג 2. כדי להבין מה זה סוכרת מסוג 2, צריך להבין מה עושה חומר שבגוף שלנו שמופרש מהלבלב, שנקרא אינסולין. התפקיד העיקרי, אבל לא היחיד, של אינסולין הוא לפנות את הסוכר שנכנס לדם שלנו בעקבות זה שאנחנו אוכלים. כשאנחנו אוכלים אוכל, ובעיקר פחמימות, זה נכנס לדם שלנו כסוכר, והתפקיד של האינסולין הוא לפנות את הסוכר הזה מהדם או לתוך התאים, אם התאים צריכים את הסוכר הזה בתור אנרגיה, ואם הם לא צריכים את זה כאנרגיה, אז הוא שולח את זה למקומות אחרים בגוף, גם כשומן. זה נשמע כמו בטריה ספר. מה שקורה זה שבסוכרת מסוג אחד, זה פעולה כזאת של כאילו הגוף פועל נגד עצמו, הלבלב בבת אחת שובק חיים, מפסיק לייצר את כל האינסולין, ועד שלא המציאו איך להזריק את האינסולין מבחוץ, האנשים האלה, לא עלינו, היו מתים כשזה היה קורה להם, ומהר. היום פשוט האנשים יש אפשרות כזאת לקבל את האינסולין מבחוץ כזריקות. האינסולין מסוג 2, או מה שקראו פעם סוכרת מבוגרים, זה בעצם שהמערכת מתקלקלת. זאת אומרת, הלבלב כן מייצר אינסולין, אבל או שהתאים לא קולטים את האינסולין כמו שצריך, ואז נשאר יותר מדי סוכר בדם, או אולי הלבלב כבר לא מתפקד כמו שצריך ולא מייצר מספיק אינסולין, ואז גם נשאר יותר מדי סוכר בדם. למה היום לא קוראים לזה סוכרת נעורים וסוכרת מבוגרים? פעם קראו לזה ככה כי סוכרת מסוג 2 באמת רק אנשים מבוגרים היו חולים בו. אנשים מגיל 60 ומעלה, ואז זה התחיל להיות לאנשים מגיל 50 ומעלה, ו-40 ומעלה, ו-30 ומעלה, והיום יש נעורים שמקבלים סוכרת מסוג 2, סוכרת שפעם היה של מבוגרים. גם פעם הסוכרת נעורים באמת היה יותר אופייני שזה יקרה רק לאנשים צעירים, אבל היום יודעים שזה יכול לקרות גם בגילאים מבוגרים יותר. אז מדוע שיטת היד מתאימה לסוכרת מסוג 2? כשאני הייתי אחות ובמרפאה, שהייתי צעירה, ולפני שידעתי על הנושא הזה של התמכרות לסוכר, לפעמים הייתי רואה אנשים עם סוכרת ואוכלים סוכר כאילו הם מחר. עכשיו, מה הסכנה בסוכרת? שבשנים הראשונות לא מרגישים אותו, מרגישים מצוין. פשוט הולכים למרפאה, עושים בדיקות דם, או שאולי בעודף משקל אז הרופא ממליץ לעשות בדיקות דם, ואז הרופאה מתקשרת ואומרת, יש לך סוכר גבוה בדם, בוא למרפאה, תיקח תרופה, לוקחים תרופה, אבל לא מרגישים באמת שום דבר. העניין הוא שהסוכר הגבוה הזה בדם, והחוסר תפקוד של האינסולין, יוצר נזקים בהמון מערכות בגוף. זה יכול לייצר נזקים בכליות, זה יכול לגרום לעיוורון בגלל נזקים בכלי דם הקטנים של העיניים, זה יכול לגרום לזה שפצעים לא מתרפאים כמו שצריך, אפילו עד לרמה של קטיעות, זה יכול לגרום לשבץ מוחי, זה יכול לגרום לעלייה בסיכון להתקפי לב בגיל הרבה יותר צעיר, אבל כל הדברים האלה בדרך כלל קורים רק אחרי שיש סוכרת הרבה שנים. ואם פעם מישהו בגיל 70 היה מקבל את הסוכרת הזאת, אז אחרי 10 שנים שהוא בגיל 80 הוא כבר מאוד זקין. אבל היום מי שיש לו סוכרת בגיל 30
או בגיל 25, או בגיל 16, זה הנזקים באים לידי ביטוי בגיל הרבה יותר צעיר, אבל בהתחלה לא מרגישים. אז קשה להקפיד על משהו שלא מרגישים אותו בכלל, רק בגלל שהרופא אמר, תיקח כדור. אני הייתי רואה את האנשים האלה, שיש להם סכרת, ואולי גם אנשים אינטליגנטיים, שמבינים את ההשלכות של לאכול סוכר כשיש להם סכרת, וראה אותם אוכלים סוכר, והייתי אומרת, מה? הם דפוקים? הם לא מבינים? אבל העניין הוא שהמאכלים, קודם כל, יש היום בהמון מאכלים סוכר, והאנשים לא יודעים את זה, הם לא יודעים שהם צורכים סוכר בכלל. כדי להבין באמת מה זה סוכר בתוך האוכל שאנחנו אוכלים, צריך לעבור סדרת חינוך. דבר שני הוא שהמתוקים בצקים והמאכלים ההיפר מעובדים, שהם המאכלים הכי מזיקים לסוכרתיים ומוציאים אותם מהאיזון, הם ממכרים. והם ממכרים והם מהונדסים מראש כדי שיהיה לנו קשה להתאפק וקשה לאכול אותם במידה. וסוכרתי בעצם אמור אפילו לא לאכול אותם במידה, אלא להימנע לחלוטין. וזה קשה מאוד לעשות את זה לבד, כי זה הם חומרים ממכרים, כמו סיגריות. וזה כמו לראות בן אדם עם מחלת ריאה חסימתית חס וחלילה, ועוד הוא ממשיך לעשן. היום אני מבינה שזה ככה האנשים הרבה פעמים עם סכרת, שהם מבינים את הסכנה, והם לא מצליחים להפסיק. כי אולי התפתחה כבר התמכרות. וברגע שהתפתחה התמכרות, ההתייחסות צריכה להיות שונה לחלוטין. זה לא מספיק להגיד לבן אדם, מה הבעיה שלך? פשוט תסתום את הפה ותפסיק לאכול סוכר. זה לא עובד ככה. צריך לעבור תהליך פנימי. צריך לעבור שינוי בדיבור הפנימי וביחס לכל המאכלים האלה שמעלים את הסוכר מהר בדם. שיטת היעד היא תוכנית לעזור לאנשים שרוצים להפסיק לאכול מאכלים שמעלים סוכר בדם ולא מצליחים לעשות את זה בכוחות עצמם. עושים את זה גם על ידי תפריט, שהוא באמת מונע את העליות המאוד גבוהות של הסוכר בדם וגם בעקבות זה של האינסולין, ויכול למנוע את החוסר תפקוד של המערכת, לדוגמה אם מישהו בקדם סכרת, אז זה יכול אפילו לתקן את המצב, וגם סוכרתיים, אם המזון יכול לגרום לנזק ולמחלה, המזון גם יכול להיות התרופה, בלי מרשם רופא, בלי תופעות לוואי, לא צריך ללכת לבית מרקחת. המזון יכול ממש לתקן מצב של סכרת, אם בן אדם יודע מה לאכול ואיך לאכול, לא בכל מצב, אבל בהרבה מצבים, ועם הזמן בהרבה מצבים, גם אם ממשיכים לקחת תרופה, אפשר לרדת במינון. אז שיטת היעד עוזרת לאנשים שרוצים להפסיק לאכול מתוקים בצקים ומאכלים היפר מעובדים ולא מצליחים לעשות את זה לבד, למרות שהם יודעים שזה מזיק, למרות שהם עשו דיאטת ולא הצליחו. זאת לא תוכנית דיאטה. זאת תוכנית גמילה מסוכרים וקמחים ומאכלים היפר מעובדים. ועושים את זה על ידי זה שא', כן, עוברים גמילה פיזית ממש, ודבר שני, בתהליך מקביל, לשנות לגמרי את הדיבור הפנימי והתפיסה לגבי המאכלים האלה. מה שאני קוראת להם מבאמים, מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים. בשיטת היד זה לא רק העניין של לרזות או לאכול נכון, כי הרבה אנשים יודעים שהם צריכים לרזות ויודעים מה הם צריכים לאכול. השאלה איך מיישמים את זה. וכדי ליישם את זה, זה לא מספיק רק הפיזי. צריך להבין מה המאכלים האלה עושים לגוף, למוח, למה כל כך קשה לעשות את הבחירות הבריאות. וגם לשנות את הדיבור הפנימי והקשר עם האוכל. זה מה שקורה בשיטת היד. וככה מגיעים למשקל בריא וראש חופשי גם אנשים עם סוכרת. שיהיה לכם יום נפלא ולהתראות.